Yeah.
אהבתי תורתך, אהבתי
صحتي חכמני מצוותיך כדי עולמי לי. אמותיי
עושה לך זמר
Yeah.
Pero me ha quedado como
אני רוצה להודות לרב אהרון ירחי, רב בית כנסת ורב השכונה, שנתן לנו את האישור לעשות את הערב הזה לעילוי נשמת מור אבי. ברשות את ראש ישיבת אור יום טוב רבי אהרון זכאי, שהיה מחובר לאבי שנים רבות. בכבוד רבי אהרון אומר כמה דברים. ברשות הגאון הגדול הרב אהרון ירחי, השם ישמרהו וחייהו, יאריך ימיו וטוב ושמותיו הנעימים, כבוד הבנים היקרים, רבי, כל הבנים של רבי שמואל עליו השלום, הבנים הנכבדים, היקרים והחביבים, רבי דורון שערך והקנה ועשה את הכל, פעל ועשה בעשר את פעותיו, הזמרים החשובים הבריטלים, בראשם כמובן ידידנו היקר המפורסם בשם דוב, רבי יחיאל נהרי, השם ישמרהו וחייהו. ושמח אלוקים ואדם. אדם אחד היום שאל אותי, אמר לי, תראה, הוא ראה מודעות שעובדים את הכנס הזה, הוא אומר לי, אני לא מבין, מה, בהשכרה, לא? מה, בהשכרה עושים שמח ובהשכרה בוכים. אמרתי לו, תלוי איזה השכרה. אם זה השבעה, השלושים, השנה, פה עברו 20 שנה. אתם יודעים איפה נמצא עכשיו רבי שמואל, באיזה מקום? מקום הכי... מספיק שהוא בא בשמיים, הוא אומר, אני רוצה שתעלו אותי ממדרגה למדרגה. תגידו לו, מה פתאום? מה אתה מיוחד? תגידו להם, מה? לא, איזה בנים יש לי. מי הבנים שלך? מי? הבנים שלך, אני מכיר את כולם, הרב ירחי, ודאי, מכיר את כולם. אלו הבנים שלך, אלו החתנים שלך. אתה יודע מה, רבי שמואל, אנחנו מעלים אותך ממדרגה למדרגה, מדרגה הכי גבוהה. לכן הוא נמצא כל כך במקום טוב, במקום שאדם, באמת אדם היה שואף להיות במקום כזה. אז למה לא, ברוך השם, עושים פה בגלל, זה לא סתם שירי קודש, שהראו, אם הייתים קוראים ורמנו גאון ישראל, הרב עובדיה יוסף, עליו השלום, היה אומר שכל השבוע יש לו הנאה ויש לו מצב רוח ללמוד בגלל שהוא היה הולך לבקשות. וזה עוד בשבת. ועכשיו הם הפכו את זה, את היום, כל לשבת קודש. היום הזה עכשיו זה כמו שבת, הנה שם, שם שני שבת. מה יש יותר מזה? לכן באמת נשאר כוח גדול לבנים היקרים, בראשם רבי דורון, שהוא באמת בא ועשה וערך. אבל לא רק הוא, אנחנו היום רואים את הבנים. אנחנו, אני אישית, הייתי בליל הסדר אצל אבא שלו, נכון? ראיתי אולי שנים רבות, הייתי בליל הסדר ביחד בבית שלו, וכמה שנים אצל רבי שמואל. יום אחד היה איזה, היה אצלנו סבא מוסא באור יום טוב, אז הוא בא אלינו לבית, רבי שמואל, הוא אומר לי, אתה יודע מה? אין לכם איפה להיות. אולי אתה פה לעזרה הסופר, להעביר את הכל אלה כמה זמן מסוים. אמרתי לו, תראה, יש פה מתחה, ערבית, יש פה אנשים שלא... אני לא רוצה שיהיה הפרעות לאנשים גם. אז לא נראה לי כל כך. לא, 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 הוא ישב. אני יושב בבית, אני שומע, הוא בא עם עוד מישהו, אני שומע בחיות מאחרי הדלת. בחיות, ממש, מישהו בוכה. פחדתי, פתחתי את הדלת, אני רואה את אבא שלהם, רבי שמואל, ממש בוכה בדמעות שנים. לא ידעתי מה הסיבה, אמרתי לו, רבי שמואל, מה קרה? הוא אומר, למה אתם לא רוצים שנבוא לעזרה הסופר, שיהיה שם תורה, שיהיה שם איזה כולל, ראיתי ככה את הדמעות שלו, אמרתי, אתה יודע מה? מה שלא יהיה, מה שזה, באנו, היו פה הרבה, שזה כמה שנתיים אולי, עד שבנו את זה. אז זה, והיה סוחב את הספסלים, את הכל, על הכתף שלו, על הזה, הכל, תגידו לכם פה, הוא יסד, הוא ממש היה מהמייסדים הגדולים ביותר. לכן מגיע לו את כל האווירה הזאת, היפה, החביבה, הרוחניות הזאת. אנחנו מברכים את הבנים היקרים, ברצון. שיזכו תמיד לסוף השמחות, וגם את הפייטנים, רבי יחיאל, גם הרב עובדיה יוסף, הגאון, גאון מוזנו, הרב עובדיה יוסף היה אוהב את רבי יחיאל, רק היה רואה אותו, היה מקבל סליחה, הרב עובדיה, זה לא,
עם כל הגאונות שלו, גאון עולם, אבל היה גם גאון עולם במקמטי. סיפר לי דוד שלי, זה דוד שלי בניהו, רבי בניהו, כבודו ודאי הכיר אותו. הוא גם היה פייטן, ככה אני מבין באיזה. הוא אומר לי, תדע לך, הפייטנים רועדים מהרב עובדיה יוסף. אמרתי, מה קורה רועדים? הוא אומר, הם היו עושים, נגיד, איזה שיר, איזה משהו מקמטי, וכן, אם היו מזייפים, היו רואים את הפנים של הרב עובדיה, אבל מעניין, אצל רבי יחיאל נהרי תמיד הוא היה מחייך. לא היה, לא היה את ה... לכן באמת היה מגיע לרבי שמואל עליו השלום, והוא רצון שהוא יעבוד בתפילה על כל דבר, על כל יוצא חלציו, על כבוד מורנו ורבנו, הגאון הרב ירחי, שעושה פה רבות וצורות במקום הזה, ולא רק במקום הזה. בכל מקום ומקום, השם יתברך יאריך ימיו בדור, שותה בנעימים, תורה ביעדים, שגה בקרוב, וגאולה שלמה, אמן ואמן. בסוף
צמצם גדולים מעשה אדוני מעשה אדוני דרושים לכל חפציהם אלים עוד בהדן בעולות עוד זכר עשה לנפלאותיו זכר עשה לנפלאותיו Amo le
להם, לתת להם, לתת להם, לתת להם, לחלק גויים.
אני רוצה, תחכה דקה.